טבלת דילוגים מאוד מעניינת, הרבה מילים שקשורות כמובן לנושא. אמנם התחלנו באנגלית, היות והרבה יותר דוברי אנגלית צופים ביוטיובים שאנחנו עושים. אם כן, מה שמעניין פה זה ההופעה של איראן, ארצות הברית, ואיראניום, הכל בהגבלה, מאוד משמעותי. והאטום, כמובן שזה מה שמחבר את הנושא, ועוד פעם הגבלה לאיראן, ומה שזה צריך לעשות זה מה שחזל אומרים, אם ישראל עושים תשובה ברצון, מעמיד עליהם מלך אשר כאמן, המנאי שמופיע פה בדילוג קטן ביותר, שישמעאל, מקור האיסלאם, נמצא פה, פשוט לא יאומן. והמטרה כמובן, להביע את ישראל לתשובה שמופיע פה, ריפנטנס תשובה, בתהליך שבאמת התחיל ב-5,731 תפשין פא' וממשיך לשנה שלנו, מלחמות בהתחלה, תקווה של משיח בסוף. כפי שחזל אומרים, מוצא שמיטה משיח בא, לא יאומן, מופיע פה בשורה אחת, גם תפשין פא', תפשין פן ב', ובני אפרים, תהליך של משיח בן יוסף, וכל פעם מלחמה רוחנית שקשורה לאיסלאם גם, שמופיע פה. וכל זה בתקווה שישראל יתחזקו את האמונה, יחזקו את האמונה שזה יסוד לגאולה, ויעשו תשובה. יהיה פה רמז מאוד מעניין, מינימלי בכל התורה, של סכנה של מלחמה, ויש לנו שכבר מלחמה התחילה. בכל זאת, גם ראיסי מופיע פה, ועוד פעם, הקליפות שמתחזקות כמובן מעבירות בישראל, עבירות של תשילות בתאווה, המייללת דילוג מינימלי בכל התורה, פשוט לא יאומן. והכוח של הכפירה של הסם, שקשור גם לשמאל, ידוע, מה שחזל אומרים, סם, שעושה לסמות שנקל בעולם, פשוט לא יאומן, ומופיע פה השנה הזאת, השביעית תשבתנה. ואוקיי, התקווה באמת שישראל יעשו תשובה, וגם הסכנה של ההסכם בין ארצות הברית ואיראן לא נגמר עוד, כמובן. והאיום הוא איומך משמעותי ביותר, כן. וכפי שאנחנו רואים פה, טבלה מעניינת ביותר, מאוד משמעותית. מה שעושה את הטבלה משמעותית מינימלי, יש פה ישמעאל וכל המנאי, והגבלות. כל אלו עושים את זה מאוד משמעותית ומלמדות אותנו שהמצב מאוד לא פשוט, וזה מה שחזל אומרים מסכת סנהדרין צדיק זין א', אם ישראל לא עושה תשובה מעמיד למען מלך קשה כאמן, נראה מאוד שהוא מאוד משמעותי כמובן לימים האלה.
טבלת דילוגים מאוד מעניינת, הרבה מילים שקשורות כמובן לנושא. אמנם התחלנו